מצלם. זה מלא. צריך לתאר את הראשונה קודם. תארו מהחלונות פה. כן, הם ייתנו לנו משם ירי. יאב, הם קודם צריך לתאר את הקומה הראשונה אבל. ימין. יאללה. יאללה תמיר! מקבלים ירי מלמעלה. אני מקבל מהחלונות. חלונות עליונים. יאללה, דלגו. דלג. אל תלך, תרוץ. אני אגיע. דלג! יוב. שומעים? יאללה, כנסו! אנזו! מישהו! החדר הזה, זה שירותים של הלובי. אוקיי. זה המסוכנים, סבבה? אתה רואה אנשים שם? לא? איתי את הזיגים. אחד הורדתי. איפה? בחדר? יש בחדר למעלה. עברו. רגע, תפתחי איתי את החלון העליון.
אני יוצא בחוץ, אין לך מה להילחם פה. שומע? בוא אליי. איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? תן לי, אני אדלג על המחרון. איזה חלון הוא? הוא לא בחלון, הוא במסדרון, איפה... בצד ימין, כאילו. הוא לא שם. תן לי לעבור. אין לך מה לחפש פה. אין מה לחפש פה. אין מה לחפש פה. בואי איתי למטה. מקום ממוקה. למטה. תקרא לי ממוקה. אני הולך לקרוא לו. זה ראשון ושני אמרו שיש לנו... ממוקה! ים שם, בצד השני. בוא איתי. בוא. ממוקה! יב! קוראים לך פה. לא עד איפה, אני מקבל ירי. כנס. מלמעלה, מהקצה של המסדרון. בוא נתאר פה את החדרים, בוא נתאר את זה, אני לא יודע אם תיארו, בוא. קרשנו? הם אוהבים להתחבא פה. נקי, יאללה בוא. יש לנו שתי אופציות עכשיו. שומע? שתי אופציות. או שאנחנו עולים מהמדרגות המרכזיות, או שאנחנו עולים מהמדרגות החיצוניות. מה אתה מעדיף? יש שם הרבה... כל הלובי למעלה, כל הצד הזה, מפוצץ בהם. כן, אני הולך להביא את ממוקה, אם אתה רוצה בוא איתי. אתה רואה משהו? ממוקה! איפה ממוקה? צריכים אותך בצד השני. קוראים לך במדרגות. בחוץ. אולי אני יכול להגיד... הנשק שלי לא עובד אותי. בוא נעלה מפה. נתתם רימון? איזה לובלר! כמה קומות? הוא מת לחיים, אחי. תשמע, הוא היה חצי שעה. אין זו קטן. תעברו, חבר'ה, אני פה מחפה. חפה. תתקדם. תכנס, אני נכנס גם. רד לקריאה ממוקה. איפה הם? יש זיהוי איפה הם? אתה יכול לרד לקריאה? מסדרון. איפה מסדרון? אביל, הרימון עדיין תקף. השאלה אם זה יעזור לנו עכשיו. בוא ניכנס. ממוקה, קוראים לך. איך השם? יאיר. כן. דבר עם אביל, יש לו רימון. כנס. תומת, תנו לעבור. אתם להיכנס חבר'ה או שלא? כן. יאללה. תפנו את החדרים הראשונים, בואו ניכנס. יאללה. ממוקה, אתה רוצה לתת לי להיכנס? מה אנזו? כן? ממוקה. אתה גמר? קיבלתי כדור בכלי. רגע! נפל לי המגן כוונות. טוב. אני שנייה יוצא ובא. שנייה יוצא. אני חוזר. מת עובר!
שלישית, אני יודע. שלישית? רביעי או שלישי? אני אמרתי לו השני או שלישי, כן. אחד בשני שלנו. סע, יאללה. צא. אני איתך. כנס ימינה. קיבלתי? אני יוצא. אין מה? לא ראיתי, לא הרגשתי מת. רגע, אני רוצה מת! אני גם נראה לי, אבל לא נורא, שווה סיכון. איפה הם נמצאים? סוף מסדרון. והוא חדר שלישי רביעי. יאללה. הנה, אתם יכולים להיכנס חופשי, אם אתה עומד ככה אתה יכול להיכנס. חבר'ה, נכנסים או עומדים? נכנסים, בוא אני איתך. כנס. הוא מת. יואב עומד פה, כנסו! לוחם הלאה. יאללה, בואו נתקדם עליהם, אנחנו מלא! איפה הוא? קדמו! אין יואב, נפלה לי המגן כבד, לא שמת מספיק, הורדתי אותה. את הכבדת. הגדולה, רק המגן נפל. תן לי לפתוח רגע. יאללה! אביר, בוא נתחיל התקדמות. מחסנית! יאללה בואי. יאללה! אנחנו מלא פה! בואי. רדי למטה! יאב, זהירות! כנסו, תקדמו, לא בהליכה, בריצה. תקדמו, אתם עומדים! תקדמו, לא משנה. חבר'ה, לא להתווכח פה, אחר כך. תקדם לחדר הזה. יאללה. תנועה. יאללה. תיקח את הדלת הזאת איתנו. אני חשוף, קח אותה איתנו, שים אותה. תקדמו את המגן! איזה מגן?
תביא אותה. בוא איתה איתנו. זוז. יש בשירותים? אל תזוז, אל תזוז מגן! אל תזוז! קבר זה לא מגן. זה קיר. זה גם לא קיר. לא נחשב? לא נחשב. טוב, אני מוריד. תוריד. קדם לבית. אתה עדיין חי? אתה חי או מת? אני איתכם! איתכם! הם מתים פה! הם מתים! וקרת צד שמאל! הם מתים! צד שמאל! הם מתים! הוא מת! לתת לו לצאת! יאללה בואו למטה. יאללה! מה יש למטה? יש למטה! חבר'ה! יש למטה! יאללה! כנסו! מישהו שם לי קנה על הראש? יש פה בן אדם? אני לימין, אני עוד שנייה חודר. אין לי פנס, תדליק לי. קדם איתי. אתם יורים לי ברגליים, מה לא? הלו, מי שלא יודע לראות שלא יראה. אתם יורים לי ברגליים של הרגליים. יש לי מישהו רימון? אחי, איזה סיגר אבי, אנחנו לא יורים עדיין. מת? אוקיי, הבנתי, מת. חבר'ה, שימו לב. רגע, אני עושה פה ריספון, גבשנו. בלמטה יש חורים פה במדרגות, עיגולים, והם יורים דרכם. עיגול. לא A4, אבל עיגול. טוב, מה שאני מנסה לעשות. בוא ניכנס למקדח למחקר. זהרו מהעיגולים, זהרו. זה צד שמאל למטה, אחי. תעצור. שנייה יואב, אנחנו באים. זהרו, הלו, בצד שמאל של המדרגות יש חורים, הם יורים דרכם. אסור גם לראות דרכם. זה לא היה 4. לא, זה גם עם... ואני לא מבין מי פורר לי. רוב זהר בשמאל. יאללה. זה לא הגיוני שאני עם כלי ארוך עושה ככה פתיחה, רק אומר לכל השטרים. אסור לכם לראות דרך החריצים האלה. יאללה, תקדם. מישהו יכול לשחור לי את הכלי משעון נכנס? אסור לך לראות דרך זה. שים לב. כנס, רוב. כנס. נכנס עם יאב. אני עם יאב. עובר, עבור. יש מצד ימין. יש? יש פה בצד ימין. למטה, כנס עם תן לי, הידך למטה. זוז. כנס. לא פגעתי בך? צד ימין. צד ימין. אני אשכוח על הרצפה, יריתי עליו והוא... תבוא אחורה, תבוא אחורה. אני מת. אין לי פנס, אין לי פנס. אני לא מת, תנו לי לצאת. תקשיבו. יאללה, כולם ביחד, הם ימותו. איפה הכלי שלי? איפה הכלי שלי? סליחה.
בואו, כל מי שיכול בוא. יאב. סנית. כן, כן. אני עם פנס. יאב, אני עם פנס. יאללה, בואו ביחד, כולם. כל מי שאתה. חבר'ה מפה, מישהו מפה. תרתק את צד ימין, יש בימין. אני, סע. תן לו. יאללה, כניסה ברטוב. יאללה, ברטוב, חבר'ה. יאב, תוריד את הראש טיפה. ברטוב. הוא מת, הוא מת. יאללה. יאללה, להיכנס. יאללה, להיכנס. יאב, אני איתך. צור, רוצה! צור, רוצה! נכנסתי. זוז! יאב! הורדתי אותו! הורדתי אותו! צא, אני איתך! לא, הוא מת! סטופ! יאב, חדר אחרון, אימן? הייתי. אני מהיר איתך. קח. צריך לפתוח את שניהם ביחד. מוכן? בוא, איקס. תודה איקס. יאללה. קליר. יופי של עבודה. אין פה כלום, זה נקי. צד שמאל. גרייצ'וק, ביחד איתו. מוכן? רגע, אני מחליף. נקי. כן. צאו בזהירות, לא ליפול, לא להחליק. מזכיר לי את המסע לפולין. אני יודע מזה, בוא אחר כך. מה זה היה, אחי? אותך, אתה היית שם בקצה? סליחה, יריתי לך מתכוונת, פה זה מצטעי. זה שורה. מה, חשבת שאני אעשה? לא, בוא, אני אעשה לך ככה, אני אכנס. למה הם לא יוצאים, אחי? טוב, יאללה, בוא אחי, יופי של עבודה. יש!